אני בז באופן אמיתי לאנשים האלה שמאיימים, שאומרים שזה יפגע בכלכלה, שאומרים שהם בהייטק בשביל לעזור לכלכלת ישראל, שהם אומרים שהם בתעשייה הזאת מתוך ציונות, ובסוף מה שהם עושים, הם בעצמם פוגעים בכלכלת ישראל כדי לייצר תהליך שיקריס פה את הכלכלה. זה מעשה נבזי, זה מ-BDS, זה דרך שוברים שתיקה, זה דרך הייטקיסטים שעושים את המהלכים הכלכליים האלה. אני בז לכם, זה שפל אנושי מה שאתם עושים. וזה שפל, זה דרך...